שלום לרב יהושע שפירא, ראש ישיבת רמת גן. שלום וברכה לך ולכל הצופים. אנחנו מדברים לאור המפגש שקיימתם עם חבורת הטייסים ממחאת מתנגדי הרפורמה. מה התובנות שלך קודם כל בבקשה מהמפגש הזה? קודם כל ראיתי אנשים שבאמת מודאגים. מלח הארץ, אנשים שמסרו נפשם למען עם ישראל פעם אחר פעם. דרך אגב גם היה שם גולנצ'יק אחד בשם גדי איזנקוט, לא רק טייסים, וגם אחרים, ואנשים באמת מודאגים. אלא מה? הדאגה היא מדמיונות. הם מספרים לעצמם סיפור שלא קשור אלינו, לא קשור למציאות, ואני אמרתי להם, אני רוצה לחזור בפניך, שהצפי הריאלי לכך שבגץ יסגור את רוב בתי הכנסת בארץ, כי הם יושבים על משאבים ציבוריים והם פועלים בנפרד, כמו שבאפולה לא אפשרו לזמר חרדי להופיע בפני קהל חרדי בנפרד, כי זה משאב ציבורי, הוא הרבה יותר ריאלי מכל הדמיונות המפונטזים שלהם. שבגץ יום אחד יאסור לקיים ברית מילה, בגלל כבוד האדם וחירותו, זה פגיעה בחסר ישע. וגם אם הכנסת תחוקק חוק שמותר, זה לא יעזור, כי הבג"ץ יפסול את החוק. זה הרבה יותר ריאלי מההזיות שלהם שאיראן זה כאן, איראן זה לא כאן. אני מקווה שגם מה שאני אמרתי על הבג"ץ, הוא לא הולך להתממש. אבל אם נשאל איפה הסיכון יותר גבוה, בנתינת כל הכוח ל-15 איש, שכבר אנחנו רואים את הכיוון שלהם, הסכנה הרבה יותר גדולה מאשר כאשר אנחנו נותנים לעם לבחור פעם בארבע שנים, בלי כל ההזיות שמישהו כאן רוצה לדחות את הבחירות. אני רוצה דמוקרטיה, אמרתי להם את זה. אם יציעו בפנינו הרבה צורות שלטון וישאלו מה אתה הכי רוצה, אני בכלל לא מוכן להקשיב לאפשרויות אחרות. אני רוצה רק דמוקרטיה, אך ורק דמוקרטיה. זה הדבר היחידי שיכול להתנהל בדורות שלנו. זה לכתחילה, כך כל העולם החרדי שאני מכיר כמעט, כי לא את הכל אני מכיר, אז אני לא יכול להגיד 100%. והדמיונות שלהם על סיפורה של שפחה, זה סיפור אגדה מהסרטים. הרב, אתה מדבר על הזיות, דמיונות, אבל ישבו מולך אנשים בכירים, רציניים, מה הם עונים לך? אני אגיד לך, אבא שלי, אבי מורי עליו השלום, ענה לי על השאלה הזאת מזמן, והם בדיוק נופלים להגדרה. אבי מורי עליו השלום אמר לי, מדברים על דמוקרטיה, על דיקטטורה, אני אסביר לך מה ההבדל הפשוט ביניהם. כשאני בשלטון, זו דמוקרטיה. כשאתה בשלטון, זו דיקטטורה. הם לא מוכנים למסור בידיים שלנו, עם כל הדמוניזציה שיש להם בראש, בדמיון, את השרביט, כי הם לא סומכים עלינו. כמו שאנחנו לא סומכים על בגץ, אנחנו רואים לאן הוא הולך, כך הם לא סומכים עלינו. ושאלת הרוב לא כל כך מפריעה להם, בגלל שיש כל מיני מילים אחרות לדמוקרטיה שמכניסים לתוך המערכת, איזון בין רשויות, שזה דבר חשוב, רק הוא הופר חמורות על ידי אהרון ברק, ועוד רשימה שלמה של נושאים, זכויות המיעוט, דבר חשוב מאוד, רק שבג"ץ הוא הראשון שפגע בזכויות המיעוט במדינת ישראל, וכן על זו הדרך. אז אני לא אומר שבגץ אף פעם לא שומר על זכויות המיעוט. הוא גם שומר על זכויות המיעוט. ולבגץ יש גם חשיבות, גם בינלאומית, גם בתוך מדינת ישראל, ואנחנו לא רוצים לעקור את בגץ. אנחנו רק אומרים שהוא עם כוח בלתי סביר, ואנחנו רוצים את איזון הרשויות, והם, כשהם שומעים שיהיה לנו בתור רוב בכנסת יותר שרביט ביד, אין להם אמון שאנחנו נעשה את הדברים טובים. כי כשאנחנו בשלטון, בעיניים שלהם זה דיקטטורה. אז אולי המסקנה היא שקשה עד בלתי אפשרי
להעביר דברים כאלה רציניים עם ממשלה שנראית כל כך דתית, במצב שהתחושה בכנסת היא שזה אומנם רוב, אבל בסופו של דבר מסתכלים על הכנסת כחצי-חצי. את המילים חצי-חצי שמענו 5 פעמים וציפינו להכרעה, והיא הגיעה. האם יריב לוין הוא דתי? לא הייתי הולך על זה. האם בליכוד כולם שם דתיים? יושב ראש הכנסת, היית אומר שהוא דתי? אני לא חושב שהמילה דתי היא נכונה. ימין? כן. הייתה מחלוקת רבת שנים. הם, באופן מסורתי, 5 מערכות בחירות, לא הסכימו בשום פנים ואופן לתת שיתוף פעולה עם הימין, ומבחינה זאת הם פעלו לטובתנו. כי אם הם היו מוכנים ללכת עם ביבי, הם היו סוגרים דברים אחרים לגמרי, וזה שהם לא היו מוכנים, הם אילצו את המערכת הפוליטית במשך 5 מערכות בחירות להגיע להכרעה. 4 מערכות, היא לא הצליחה להגיע להכרעה. הנה עכשיו יש הכרעה. ובסוף רוב הוא רוב. ויש לנו רוב של 64, בוודאי עם סופרים יהודים, זה רוב גדול, משמעותי, רציני מאוד, והוא מוסמך להכריע, כי אם לא הרוב מכריע, אז מי מכריע? המיעוט? מי הכריע? טוב, כמה מילים בבקשה הרב על המגשר, חבר הכנסת מתן כהנה. זה לא סוד שהיו מחלוקות קשות מאוד בין חלק גדול מהרבנים לבינו בממשלה הקודמת. אני לא מחרים. אני מתרחק. כשחצו ימינה שמאלה והכריעו שהם שותפים וממשלת אחדות הכוונה עם רע"מ, והתבוללו לנו התבוללות לאומית שהם וערבים שקרובים לג'יהאד האסלאמי בשורש אמונתם יכריעו כנגד הרוב היהודי החד משמעי, זה באמת היה נורא והיום. כשהוא רצה מתן עם מיעוט של רבנים לכפות את רוב הרבנים בארץ ישראל, רוב הגדול, מורנו ורבנו הרב יעקב אריאל קרא לחבורה הזאת מיעוט חריג וזוטר. לכפות דרך חוקים ודרך רעם על מה יהיה הגיור במדינת ישראל, איך תתנהל הכשרות, אנחנו התקוממנו בצדק. אנחנו נמצאים בשעה קשה, מרה, המתח הוא גדול, אנחנו לא פוחדים בדרך, אבל אנחנו רוצים לעשות את הדברים בהסכמה רחבה ככל האפשר. לכן נפגשנו גם עם אנשים שבינינו הלכו למקומות לא טובים, וגם עכשיו. בעצם יש פה קואליציה ואופוזיציה. אפשר לקרוא לזה האופוזיציה המשותפת. הרי כל הזמן בסקרים סופרים לנו מספרים, זה מול זה. אז מי זה מול זה? לאן הגענו? שחקים שכאן פעם הלכו לימין, קראו לעצמם ימינה, היום נספרים. כאילו מחנה מול מחנה עם המשותפת. אבל אנחנו רוצים הסכמה רחבה עם כל חילוקי הדעות. אנחנו לא מוחקים את חילוקי הדעות. והמפגש הזה לא היה מפגש של צמר גפן וליטופים. דיברו אמת, כואבת. אבל אמת של אחים. כוללת השאלה, האם כשאנחנו היינו בגוש קטיף, הרסו את בתינו, עקרו אותנו מבתינו, פינו את מתינו מקבריהם, הרסו לנו את בתי הכנסיות, ואף פעם לא אמרנו שזה לא יכול להיות שנפרק את המדינה, כי הם היו הרוב. רוב משובש, רוב מלא שקרים, מלא כל מיני תרגילים בדרך, אבל עם כל הכאב, אנחנו חלק מהמדינה. פתאום הזיזו להם משהו מהגבינה, אז הם לא אחים? זה אחים על תנאי? אני חושב שזה נגע לליבם השאלה הזאת, כמו עוד הרבה טענות, כמו שדבריהם והכאב שלהם נגע לליבנו, אנחנו רוצים הסכמה רחבה, אני חושב שעוסקים בזה רבים, אנחנו עסקנו בזה בקשר של מנהיגות ציבורית לא פוליטית, לא משפטית, לא כזו שיושבת על הסעיפים
ובוחנת אפשרויות, אלא כזו שנותנת מטריה של רצון, מבחינתנו בוודאי להסכמה רחבה, וגם היא הסכמה עם אחווה, זה דבר חשוב. רק עוד דבר בנוגע לכהנה וחבריו, היית רוצה לראות אותם חלק מהקואליציה, כדי שחלקים יותר גדולים מהאוכלוסייה ירגישו מיוצגים בממשלה הזו? אני לא בטוח שזה ריאלי. הם פוסלים באופן עקבי הליכה עם ביבי, מה נדבר? הדרכים שהם מדברים בהם על הציונות הדתית, הם מתחת לכל ביקורת, זה נורא והיום, ואני לא חושב שיהיה קל לעשות איתם קואליציה. אבל כרגע מדובר על כך, שיש להם טענה, שלמרות שיש לנו 64 חברי כנסת, הם מבקשים הסכמה יותר רחבה. וכשאנחנו רואים את עוצמת החרדה שלהם, הדמיונית, המפונטזת, אבל לכל זאת חרדה, אנחנו אומרים, אנחנו רוצים. מוכנים גם ללכת לקראת כדי שיהיה הסכמה רחבה. רואים את רמת החרדה אצלכם. מוכנים ללכת להסכמה רחבה. אז לסיום הרב, האם יש משהו שהשתכנעת בו, או לפחות למדת ולא הכרת קודם, מתוך הפגישה? שני דברים אני חושב שלמדתי. א', את עוצמת הכאב שלהם. ב', שכשפונים אליהם ביושר ובעומק הלב, ואומרים להם, חידלו מלהיות אחים על תנאי. אנחנו אחים ללא תנאי. אלה שאנחנו פגשנו, זה מאוד נוגע להם, ואני שמח לראות שזה נוגע להם. כי כשאנחנו שומעים בתקשורת, אנחנו הרבה פעמים שומעים את אלה שזה פחות נוגע להם, שהם אומרים, אתם אויבים, אתם לא אחים, כל מיני מילים נוראות כאלה. וראינו את הנהגת המחאה, אני לא יודע בדיוק מה תפקידה ומה משקלם, אבל בכל זאת, מנהיגים רציניים מאוד של כל ה... צד שכואב עכשיו, וראינו שכשאומרים להם, אל תהיו אחים על תנאי, זה נוגע להם, והאחווה מתחזקת. הרב יהושע שפירא, ראש ישיבת רמת גן, תודה רבה. תודה רבה, יוני, כל טוב.